לכם שיר ש... שנראה לי פעם הצילו אותי מהתאבדות או משהו כזה, כי נראה לכל אחד עובר את הרגע הזה, גם לי היה זה רגע מאוד קשה בחיים. הייתי במספר המון, ישבתי לבד בחדר ושאלתי את עצמי מה קורה, כאילו בחיים שלי הרגשתי ממש לא בסדר עם עצמי, ואז בא לי השיר הזה. אז אם אתם בא לכם להצטרף, אני מאוד אשמח, זה מאוד כיף לשיר את זה ביחד. איך נשימתי הולכת במעגלים